שמעון אור, שאחייניו אבינתן חטוף ברצועת עזה, דיבר גם. בואו נשמע את הדברים. כל העסקאות שמפריחים היום באוויר של 45 חטופים ואחרי כן 35 או 45 חטופים, לחכות איזה 45 או 50 יום ואחרי כן אולי נקבל את 100 חטופים, אנחנו, ברור לי בתוך הדם שלי שכאשר אנחנו ניתן להם את ה-45 יום האלה ולשחרר מעט מן החטופים, כל 100 החטופים, כל האחרים ימותו בשבי, ימותו שם אצלהם. למה? מכיוון שמעולם לא ייתנו אותם, כי הם ידרשו מחיר שהמשמעות שלה זה השמדת מדינת ישראל בפעימות, וזה אנחנו לא יכולים להסכים. אז זה שמעון אור אתמול בכנסת, והיום הוא איתנו, הוא הצטרף לנו בבוקר. בוקר טוב, שמעון. כאמור, אבינתן, אחיינך, נמצא בידי האויב. בעזה, בוקר טוב. אז מדברים על עסקה, וכרגע לא מדברים על כל החטופים. אני מניחה שאבינתן לא נמצא ברשימה של אלה שכן אולי מדברים עליהם, למרות שחמאס כבר מראש אומר שכנראה זה ימוסמס. כן, אני חושב שצריך להסתכל על הדברים בצורה עקרונית. אם יש ארגון שמצעיר שהוא מעוניין בסופו של דבר לחסל את הארגון השני, ולארגון השני יש קלף ביטחון או קלף ביטוח שיגרום שלא יחסלו אותו, אז בסופו של דבר ברור שהארגון השני שמאוים על ידי הארגון הראשון, כלומר על ידי מדינת ישראל, שמצהירה שהיא רוצה לחסל את ארגון החמאס, לא יוותר על קלף המיקוח שלו, כלומר החטופים. אז בואו נהיה ריאליים ובואו נהיה מציאותיים. כלומר, הפעימה הראשונה של 45 או כמה שזה לא יהיה חטופים, זה כדי לגרום לארגון, כלומר החמאס, להתעצם ולאחוז שוב פעם בקרקע, ולאחר מכן למעשה לא לאפשר את שחרור החטופים האחרים, כדי שהוא ימשיך לשרוד. כלומר, אתה אומר שעסקה כזאת עם 45 חטופים, בעצם זה גזר דין מוות על אלה שיוותרו מאחור? כן, זה גזר דין מוות לא רק לחטופים שישארו בידיים שלהם. אני חושב שזה למעשה סיכון קיומי למדינת ישראל, וכיוון שחמאס ימשיך להתקיים, וזה אומר שיש כאן שדר למזרח, כלומר לכל יהודה ושומרון, יש כאן שדר למעשה גם לצפון לחיזבאללה. לא רק המאה חטופים יהיו בסכנת מוות או מיטה, אלא למעשה כל אזרחי מדינת ישראל יהיו תחת הידיים של החמאס וארגוני טרור נוספים. ומה תאמר למשפחות אחרות בקבוצה באמת הקדושה הזאת של החטופים, שאומרות, תקשיב, אין זמן, אנחנו לא מצליחים כרגע לשים את הרגל על צוואר החמאס ולחנוק אותו. אנשים שלנו, חס ושלום, איזה זוועות הן עוברות שם. יש שם אנשים חולים, אנשים זקנים, אנשים עם מצב בריאותי שאולי מסכן את חייהם ממש, ואין זמן. ופשוט צריכים עכשיו, גם אם העסקה הזאת רעה, לקחת אותה, כי זה ממש עניין של חיים ומוות לגבי מי שנמצא שם. אוקיי, קודם כל, האין זמן זה לא רק לחלק מהחטופים, זה לכל החטופים. אם אני מסתכל על אבינתן, אני לא יודע מה עושים לו. אני לא יודע באיזה מצב הוא נמצא. אני לא יודע אם לא מתעללים בו. אני לא יודע. זה שהוא גבר, שבן 31, מי אמר שהמצב שלו יותר טוב מאשר אחרים? יכול להיות שאחרים, המצב יותר גרוע. אני לא בודק את העניין הזה, כי אנחנו פוחדים ומזועזעים מהמצב שלו. זה לא קשור מי הוא ומה הוא. אז אנחנו בתוך המשפחות הללו. אנחנו יחד איתם ואנחנו סובלים את אותו סבל. אבל השאלה היא, מה יביא אותם? כלומר, אם אנחנו נעשה עסקה, שהעסקה הזאת היא למעשה מעצימה את החמאס, אנחנו לא נקבל אותם. הדרך היחידה שאנחנו נקבל אותם, זה כאשר אנחנו נשים את הרגל על הצוואר שלהם. זאת הדרך היחידה. ואני חייב להגיד פה משהו. אנשים פה מסתכלים על הדברים בצורה כאילו שכלית. גם הסתכלו על זה בשישי באוקטובר. אמרו, אנחנו ניתן להם קצת כסף, לא יהיה שווה להם לוותר על השלטון שלהם, והם לא יעשו צעדים דרמטיים. העובדה, הם עשו צעדים דרמטיים. אותו דבר אני אומר פה לצד ההפוך. כאשר אנחנו לוחצים על החמאס ומביאים אותם לקריסה, אנחנו לא יודעים מה יקרה. יש הרבה סיכוי שיהיו הרבה שיתופי פעולה מצד אנשים שמחזיקים בחטופים, או המערכת השלטונית שלהם תקרוס, ומתוך זה יהיו כל מיני תוצרים שאנחנו לא יודעים אותם. חבר'ה, אנחנו צריכים גם להאמין שהפעולה שאנחנו נעשה כדי להכחיד אותם תיצור מציאות חדשה. ואם היא תיצור מציאות חדשה, המציאות הזאת תביא לחטופים אלינו חזרה. לעומת זאת, מצד שני, אם אנחנו לא נעשה את זה, אנחנו לא נקבל אותם. יושב פה, ישב אצלנו באולפן, אדם גדול ומיוחד, פרופסור שמחה גולדין.
אביו של הדר, השם יקום דמו, שנמצא לצערנו בידי האויבים. והוא גם כן, הוא עם האסכולה הזאת עם היום הראשון. הוא אומר לא למסור להם מילימטר ושערה אחת לא לתת להם של מחבלים, רק לחץ יביא להשבת החטופים. והנה כבר כמה שנים מאז, כמה שנים הם בשבי? 9.5? כן, 9 שנים. עוד מעט, 9.5 שנים לדעתי הם בשבי. מנסים לא בשבי, עם הגופות שלהם בידי האויב. וזה לא עובד, וזה לא עובד. והאויב כרגע לצערי הרב, שוב, זה משחק אכזרי מאוד, הוא מחזיק בג'וקר, כפי שאתה אמרת, ג'וקר נורא והיום, שהוא החטופים הללו. ואתה יודע, יכול להיות שהרצון שלנו, שאני איתך ברציונל, שאם היינו מצליחים להביא את האויב על הברכיים, להתחנן להפסקת אש ולרחמים, עד רבה, אבל עושה רושם שזה לא בכיוון, כרגע. אוקיי, אז אני מכיר את אבא של הדר, הוא היה אצלנו בקהילה כמה פעמים, ואני מכיר גם את התפיסה שלהם, כל מה שהם ביקשו ודרשו, אף פעם לא התבצע. אם אנחנו זוכרים טוב, הם ביקשו שלא יהיה כניסה, לא יכניסו להם לא כספים ולא מצרכים, ולא ייתנו להם את החשמל ולא את המים, כדי שלמעשה הם יהיו מוכרחים להחזיר את הדר. כל הדברים שהם ביקשו ודרשו לא התבצעו. למעשה התעלמו מהמציאות הזאת שההחזקה של הדר היא למעשה חלק מההחזקה של מדינת ישראל כבת ערובה. ואנחנו המשכנו בתהליך של העצמה של חמאס כדי להביא שקט. לא קיבלנו את השקט. אבא של הדר וההורים של הדר צדקו. ואנחנו צריכים סוף סוף לעשות מה שהם ביקשו. כלומר, לעצור את כל ההספקה שהם מביאים להם, כמה שאנחנו יכולים. אני מבין שיש לחצים ממדינות אחרות, ולגמור את החמאס. הדרך הזאת שלא נעשתה לעולם, תביא גם את הדר אלינו חזרה. אז שימן, אני רוצה לשאול אותך קצת על השיח התקשורתי, כי אתה יודע, בסוף אתם המשפחות גם ניזונות בעיקר מהתקשורת, כמובן יש גם את המטה שמעדכן אתכם, אבל אני מניחה שכל הידיעות האלה על עסקה שאולי מתקדמת או לא מתקדמת, זה ממש מטלטל, זה בין ייאוש לבין תקווה, ובסוף זה פוגע בכם, ברמה האישית. אנחנו דנים על זה באולפן, אבל בסוף אתם אלה שכל ידיעה מפריחה בהם רוח חיים או מוציאה את הרוח חיים. איך מתמודדים עם זה? בוא נגיד לך, ההתמודדות הקשה ביותר זה הבלוני ניסוי שמפריחים על עסקאות חלקיות. זה הכי קורע אותנו. כי אנחנו יודעים שזה לא יהיה. כלומר, לעולם חמאס לא יוותר על קלף המיקוח שלו לחיים. הוא לא יוותר על זה. ולכן הבלוני ניסוי האלה הם פשוט, הם שקוראים אותנו. יש לנו סבלנות לחכות שאנחנו נגיע לתוצרים שאנחנו אחראים להם. לא לחכות שהחמאס יסכים לכל מיני פניות שהן מגוחכות. זה בעיקר קורה אותנו. ואני רוצה לבקש מראש הממשלה ולמעשה להפסיק את כל הסגה הזאת של הולכים וחוזרים, הולכים וחוזרים. זה כלום, זה לא עם איזה שום דבר. תפסיק עם זה, תמשיך בתהליך, תיכנס לרפיח. אבל תקשיב, יושבות משפחות החטופים, ואי אפשר שלא להבין אותן לחלוטין, ואומרות היקרים שלנו שם, והיקרות שלנו שם, ואנחנו מצטערים, אדוני ראש הממשלה, אנחנו שמענו מחטופים שחזרו מהזוועה הזאת, מה עובר שם על אנשים, ואני מבקש ממך לעשות כל דבר, כולל עוד דברים, כולל דברים נוספים מעבר לכל הדברים, כדי להשיב את הילדים שלי, או האנשים שלנו, או האבות שלנו, הביתה, עכשיו, וראש הממשלה עומד בלחץ הזה, וזה לחץ שהוא מוכרח להתחשב בו. אתה לא יכול לעמוד מול האנשים האלה. אבל כאן עומד מולך אישו ממשפחות החטופים. אני יודע, אני יודע. גם לא יסי בסוגיה הזאת. אני יודע, אנחנו מדברים כבר הרבה זמן על המציאות המורכבת, שיש אנשים יקרים כמו שמעון, וצביקה מור, שמדבר איתנו גם כן, שחושבים אחרת. אבל יש קבוצה נוספת, משפחות החטופים, שאומרת, מצטער, מצטערת עם כל האהבה, אני אומר, הם אומרים לי ולך, לא מעניין אותי, אני רוצה עכשיו את הילד הביתה. עכשיו, תראו, זה לא בדיוק מה שאתם, איך שאתם מציירים את זה. אוקיי. כלומר, הרבה מאוד משפחות החטופים לא מעוניינות במשחק שאין לו תכלית, והן יודעות שלמעשה אין מה להסתמך על החמאס, אלא רק על הכוח שלנו. אבל מה? אין להם גם את הכוח וגם הן פוחדות להביע את הדברים שלהם בכל. הם פוחדים, אנשים פוחדים. ההוצאה של רונן צור מהמטה, מתוך שבערך 50 משפחות רצו להוציא אותה וחתמו על עצומה, זה מדבר המון. זה אומר שלמעשה האג'נדה היא לא האג'נדה שנראית
בתקשורת. כן. המשפחות מעוניינות בתהליך אמיתי שמביא אותם, ולא באיזה פאטה מורגנה שלא מביאה כן. לכלום, שזה יותר קורע מאשר ההמתנה לתוצאות אמיתיות. אז שימון, אנחנו מפללים ומייחלים לרגע שבו תפגוש את אבינתן ותתחבקו פה בארצנו הקטנה והיפה, ואנחנו שולחים לך באמת כל החיזוקים ואת כל הכוחות שיש בידינו לתת. תודה רבה לכם, ואני רוצה לחזק גם את ראש הממשלה ואת ממשלת ישראל, שסוף סוף יבצעו את תנועת המלקחיים הזאת, שמציר פילדלפי מצד אחד ומרפיח מצד שני, כדי שתנועת המלקחיים הזאת תביא את החטופים אלינו הבית. יפה. תודה.